צוות יקר, בסרטון זה נציג את הנחיות הטיפול במזון בצהרון, בהתאמה לדרישות משרד הבריאות. עם הגעת האוכל לצהרון, יש לוודא שכל המזון המוזמן הגיע, לרבות הארגז הקר. חשוב לוודא כי צידנית הטרמופורטר הגיעה כשהיא אטומה ומנוילנת וכי לא נפתחה בדרכה. אין להניח את צידנית המזון והארגז המלווה על הרצפה, אלא במקום מוגבע. יש לוודא שכל הירקות והפירות שטופים ומחוטאים. יש לאחסן את הירקות, הפירות, הממרחים והסלטים בקירור, תוך הקפדה על תוקף המוצרים. לאחר פתיחת הצידנית חל איסור מוחלט על הוצאת מזון מהצהרון, ואין לשמור בצהרון שאריות מזון לשימוש מאוחר יותר. טרם הטיפול במזון וההגשה, יש לשטוף ידיים היטב במים ובסבון. מומלץ להשתמש בכפפות חד פעמיות. חיתוך הירקות והפירות יתבצע על גבי משטח חיתוך נקי, בסמוך למועד ההגשה. טרם הארוחה יש לוודא שכפות ההגשה וכלי האוכל נקיים ויבשים, שסביבת הארוחה נקייה מכל לכלוך שהוא, שכל הילדים נטלו את ידיהם היטב במים ובסבון. בתום ארוחת הצהריים מעבירים את מיכלי המזון שטיפה כלילה במים, ומשם אל הצידנית, שתאסף בידי הנהג ביום המחרת. צוות יקר, לרשותכם ולרשותכן מוקד שירות לקוחות ידידותי, ומענה אנושי מתוגבר בשעות הפעילות. בתיאבון,